יש פתגם שאומר שכל המוסיף גורע, ויש מי שמאמין שזה תקף גם על עיצוב רהיטים. אני נמצאת באולם התצוגה של אליטה ליבינג. כאן מיישמים את העיקרון הלכה למעשה. עיצובים בקו נקי, מודרני וכמעט מינימליסטי. יגאל, מה שלומך? מעולה, מה שלומך שירלי? אני בסדר גמור. תספר לי קצת, מה זה עיצוב מינימליסטי? עיצוב מינימליסטי מתבטא קודם כל בחומרים. אנחנו בוחרים את החומר, אחרי זה חושבים איך אנחנו יכולים להשתמש בו, ובסוף אנחנו מתחילים לעצב את המוצר. וזה בהתאמה לצרכים שאנחנו מחפשים. בוא תראה לי כמה דוגמאות. דוגמאות, אם נתחיל בריהוט, שאנחנו צריכים לריהוט הבסיסי לבית, אם זה יחידת טלוויזיה לדוגמה, שאנחנו צריכים לחשוב איך הוא יטמע בחלל, אנחנו קודם כל חושבים על החומר. והחומר שדיברנו קודם, מבחירת חומרים, מתבטא באלומיניום, שהוא חומר קל, הוא סגסוגת קלה של מתכת, בזכוכית שהיא קשיחה, ומצד שני גם היא האווירה מבחינת שלטים וכיוצא בזה, שזה נוח לנו מבחינה פונקציונליות, והשימוש בצבע. השימוש בצבע נותן לנו את היתרונות ליצור את החמימות, קרירות השתלבות בחלל, ובזה אנחנו יוצרים את המינימליזם. יש מינימליזם שנטמע והוא כמעט נעלם בחלל, ויש מינימליזם שיוצר לי קונטרסט. במקרה הזה של מזנון, יחידת טלוויזיה שבגוון אפור שחור, שהוא צבע לא כל כך מזוהה במאת האחוזים כשחור או אפור, נותן לנו רקע ועניין ברהיט. אם אנחנו מדברים על שולחן הקפה, אנחנו רואים שילוב של צביעה אפוקסית על גבי עץ, וצביעה אפוקסית על רגלי מתכת, על רגלי האלומיניום שאנחנו רואים, וזה מה שיוצר לנו את הפונקציונליות, שנוכל לגרור את השולחן מצד לצד והרגל לא תתנתק. אנחנו רואים ברגליים האלה כמה שהן עדינות, הן מסיביות, ונותנים לנו את החוסן ואת החוזק. לצד זה יש לנו מגירה לפונקציונליות. שזה מזכוכית, נכון? שהחזית שלה היא זכוכית ודאי. כן. על מנת שילדים הקטנים בפעילות היומיומית, אם זה שליפת שלט או כיוצא בזה, לא יכולים לשלוף את המגירה החוצה על מנת שנשמור על ביטחונם של ילדינו. אם אנחנו מדברים על מערכות ישיבה, אז יש לנו כדוגמה את הלפסית, קורסת האוהבים, ואנחנו מדברים על מינימליזם. אז שימי לב, מבחינה עיצובית, אנחנו רואים שהוא מורם מהקרקע, והוא מגיע לי לגובה הברכיים, ממש נמוך, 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 נמוך. ובפונקציונליות שלנו, לבן אדם נמוך, יהיה לו כיף לשבת פה עם תמיכה לגף תחתון וכרית פה. לבן אדם גבוה, הופ, משנים פוזיציה, כרית עולה למעלה, והופ, יש לנו קורסת רביצה. פה המינימליזם לא כל כך מתבטא, אבל שנרצה שזה יהיה מינימליזם, אז זה ייווצר. שירלי, נוח? תן לי לנסות, אני אגיד לך. אז יאללה, קדימה, שבי. אז רגע. אז אחרי שבחרנו את מערכת הישיבה אלייך הביתה, אנחנו ממשיכים ונוגעים בקירות ובוחרים בהתאמה את הצבע. וזה באמצעים כלילים ביותר, אם זה צביעה של קיר או שימוש בטפט, או אפילו היום משתמשים בבריקים או בדמויים שלהם, שיוצרים גם את המינימליזם וגם את החמימות ואת האווירה בבית. ותגיד לי, אתה מרגיש איזשהו שוני בין העבר לדרישות שהיו בעבר להיום? אם בעבר לקוחות היו מגיעים ואומרים, תשמע, אני רוצה 3, 2 ו-1, שזו האמירה הרווחת, הסטנדרט, ועד לפני למעלה מעשור זה מה שהיה מרווח ומקובל. היום זה שונה לגמרי. האחד נעלם לגמרי, והשלוש ושתיים, מה שנקרא היום תלת ודו, גם כן פס מן העולם, והופך להיות ספה פינתית, ובדירות שהן קטנות יותר, וחלל הסלון הוא לא מספיק גדול, אנחנו מדברים על ספת שזלונג, וכדוגמה הזו. כמובן שיש לזה ורסיות נוספות של להגדיל, להקטין, הכל בהתאמה לצרכים של הלקוח, של הצרכן הסופי.
אז כמו שראינו, פחות זה לפעמים יותר. אני מקווה שנהניתם, לפחות כמוני, ועד לפעם הבאה, רק טוב שיהיה.